אוקיי, שלום לכולם, עכשיו אנחנו בעצם נשחק פולסטארס ואנחנו הולכים לעשות יוקריים שלי. קודם בואו נפתח את החבילות שיש לי כאן. הנה, עכשיו את זה. אוקיי, נדיר במיוחד. לא. מה שנקרא בן אדם הכי חסר מזל בעולם. אוקיי, ובואו נתחיל את המשחק. אתה מוכן? ברור. יאללה. אנחנו מתחילים. אוי, לא. לא, יש לנו סיכוי. אוקיי. תחסום אותם בהתחלה. כן, זה אני לקחה לי את הכדור. יש הרגתי את בול? לא? כן, הרגתי את בול. מה, איזה תניבת קילים? באמת הזאת רמאית. אוקיי, אני מת. וגול, גול. תכניס. לא שמתי לב שזה אצלי. אוקיי, לא נורא, אנחנו יכולים. לא, מה? זה לא הוריד את בול. יאללה. שתבינו פה, זה ברמה עולמית. יש לנו פה את פילוקס, את טוב. את פייפר הצלף. אני לא כל כך אל תחסום אותי. בשמות של אלופים. אז בעיה. יאללה. ליאון מת. מה? איך? גם אני מתתי. ורק תדעו, תירשמו לערוץ. זה מה שיעזור לי. ואם אתם מצטרפים לערוץ הוואטסאפ שלי, כל יום אני מחלק באטל פאס פלוס. המנהל פה שצרפת עבר ועכשיו המנהל של... אוקיי, יאללה. טוב, זה היה המשחק המטורף שלנו. רוצים עוד אחד? יאללה. בוא נפתח. זה המסע בדרך ליוקרה 2 עם דמיאן. אתם באים? כי הוא הולך להיות עם דמיאן. הנה, הוא עושה עם דמיאן עכשיו. עוד קצת, ואני הולך לעשות עם שלי. כי שלי זה משתמש חדש. בואו נתחיל. יאללה, התחלנו את המשחק. יש פה אנשים ברמה... תחסום אותם. חסמתי. אוי, לא. אוי, אבל הם חסמו אותנו. מה זה? מי זה עשה את זה? אוי, לא. תקעתי. פירס. סליחה שאני אומר את זה, אבל היום אתה מת. היה. כמו שאמרתי. אתה מת. לא, קח את זה. לא. המצב שלנו לא הכי מזהיר. למה הוא גרוע? שיקח את הכדור. תמיד אם אתה צריך עזרה תמסור לי. צד שני? איך אני אגיע לשם? אז לא משנה, תמשיך לבד. אני אפנה לך את הדרך. לא. טוב, הם מטורפים. חסמתי. טוב שלך. תן את הכדור. למעלה. יש לנו פירס. לא, אבל פירס הרג אותי. לא, הייתי קרוב. איי. עוד רגע יש חצי גמר חברים. צרפת נגד ספרד. מי אתם אומרים שינצח? תגיבו למטה בתגובות. אני אומר יהיה 2-1 לספרד. אבל אני מעודדת צרפת. אבל לא צרפת! אתם יודעים לראות את המשחק. לא, אני מת. אוקיי. לא הורגים אותי. תביא את הליד. כך. אוי, סליחה שלא נתנתי לך את זה טוב. לא, מתתי. 20 שניות לסיום. אוי, נראה לי הם ינצחו אותנו.
טוב, לא. אוקיי, סליחה. לא. אוקיי, 10 שניות. 10 שניות. אתה חוסם אותם. לא, אל תחסום, עזוב. לא, שלי הזאת. לא, אוקיי, הפסדנו. so close. סבבה. תירשמו לערוץ. חשבתי פנטר. וואי, מישהו שלח לנו אותה. אני. אוקיי, תירשמו לערוץ ויאללה ביי.